במקום מדליקים צריך להיות לצד שמאל. יש מסך. עכשיו זה הליסוי ראשון, רוצים להגביר עוצמה, עושים פלוס, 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 פלוס. פה למטה פסים גדלים. בסדר. רוצים להנמיך עוצמה, מינוס, מינוס, מינוס. עכשיו רוצים לעשות טיפול אחר, יש עוד M, זה מוד. לוחצים על זה, נהיה 2. כשעברנו ל-2, זה יורד העוצמה ל-0, ושוב פעם צריך להגביר את זה מההתחלה. אם רוצים לכוון...